ממשיכים בספר דעת אלוהים, עמוד 197, וכמו שהאדם לפעמים מתעורר מהשינה שלו אל העולם שלנו, כך גם לפעמים האדם מתעורר אל האחדות של המציאות, אל האחדות של המציאות. כמו שבן אדם לפעמים מתעורר מהשינה אל המציאות, ככה גם לפעמים בן אדם מתעורר מחוות הנפרדות על חוות האחדות. כל פעם שאתה רוצה את זה ולא רוצה את זה, ואתה אומר, רגע, אבל מה זה משנה? זה כאילו סוג של התעוררת. אז אתה חוזר, אז לא, אבל מה זה משנה? אתה בזה סוג של התעוררות. והעניין הוא? והעניין הוא שבאחדות של המציאות אין שום תודעה עצמית כלל. כשם הכל אחד, ממש. ולכן לא שייך להתעורר אל תוך האחדות ולהיות שם במודעות עצמית, שמודעת לכך שהיא נמצאת בתוך האחדות. כי בתוך האחדות הראשונה אין שום תודעה עצמית כלל, כי התודעה נמצאת באחדות עם כל שאר הדברים. מה זה אומר? זה אומר שכשאתה מתעורר מהחלום לפה, אתה כאילו קודם היית מודע לעצמך, ועכשיו אתה מודע לעצמך בעולם אחר. אבל כשאתה מתעורר לאחדות, לא שייך, התעוררתי והבנתי שהכל אחד. כי באחדות הראשונה אין אני יותר. נכון, לכן זה שונה קצת. אין התעוררות בעצם. כן, אין, כשאתה מתעורר לאחדות, זה בעצם אומר שנגמר העני. ואם נגמר העני, לא שייך, אתה יודע, קודם חשבתי שזה נפרד, עכשיו אני חושב שזה אחד. כי אם אתה אומר, אני חושב שזה אחד, אתה בעצם בנפרדות. כן, כן. אז אין אתה לך. נכון, לכן כשאתה מתעורר, אם אתה מתעורר לעליון ביותר, אז אתה בעצם לא קיים בכלל. לא לדעת שאתה קיים, זה נקרא להתעורר. ומה ההבדל בין זה לבין שכב אני כאילו... הראיתי להשיג ברור. עוד פעם, מה ההבדל בין לזה לבין אדם צמח? מה ההבדל? לבין אדם, מה קשור בין אדם צמח עכשיו? כאילו שהמוח שלומד, הוא חי למוח שלומד. בוא אל תיכנס לזה, מה קשור מוח מת? הוא יודע שהוא קיים. הוא מת? לא, הוא חי. הגוף שלו חי. הוא לא מתקשר איתך, נכון? בן אדם אילם. זה אומר שהוא... זהו, הוא לא מתקשר איתך. אבל נגיד שבן אדם צמח נמצא באיזה חלום, אז הוא עדיין חושב. ודומם. ולא כואב לו כאילו? ונגיד שכואב לו. אז עכשיו לא הנושא. הנושא הוא שם. ודומם. מה עכשיו הנושא? מה שבאתי להגיד, שלהתעורר עד הסוף, פירושו לא לדעת שאתה קיים. שחוויית הקיום העצמי מתבטלת. לפעמים בן אדם לא יודע שהוא קיים. זה קורה כשאתה ממוקד ברגע, דרך אגב. מה קורה שדומה עכשיו? כשאתה ממוקד ברגע, לא, אני אסביר לך. את באת להגיד משהו אחר. תתכוון שכשאתה מתמקד במשהו אחד הרבה, אתה כאילו כל כך נמצא שם שאתה שוכח את עצמך. Okay. זה נכון, אבל אתה תמיד זוכר את עצמך קצת. כי אתה חושב עליו. אם את כל היום תגידי שולחן, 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 כאילו בסוף תשכחי שיש בית. אבל את עדיין זוכר שיש בית. קצת קיים. כשאתה בחוויה אתה לא יודע. כשאתה בחוויה... אם את כל כולך, אם את כל כולך נמצאת על דבר אחד, ואין עוד מלבדו של הדבר האחד, אז את לא יודעת שאת קיימת. כאילו, את חושבת על עצמך דרך אדם, כשאתה חושב על דבר אחד, אתה כן חושב על עצמך. רק שאין משהו שהוא לא אתה. תחשבי שהמוח שלך חושב רק על דבר אחד. תני דוגמה, נגיד שאת חושבת על שולחן. נגיד עכשיו בוא ניקח שנייה. תחשבי על משהו, מה חשבת? שולחן. עכשיו, כשחשבת על השולחן, על כמה דברים חשבת? על השולחן. על כמה דברים חשבת? נכון. זה לא נכון. כשחשבת על השולחן, היה לו משמעות בעינייך? היה לו משמעות. את חשבת על השולחן או הכיסא? השולחן. או השולחן. זה אומר שהיה לו משמעות, שאולי הכיסא. זה אומר שכשחשבת עליו, היה לך בראש שלך מידע מסוים. כשחשבת על השולחן, ידעת שאת חושבת על השולחן ולא על הכיסא? כן. את אומרת שחשבת על שולחן, זאת אומרת שאת יודעת שלא חשבת על כיסא. זאת אומרת שתוך כדי שחשבת על השולחן, חשבת על עוד דברים מסביב. כי כשחשבת על המילה שולחן, קפץ לך בראש דברים. זאת אומרת שאתה אף פעם לא חושב על דבר אחד. זה התהליכים הלא מודעים. אתה אף פעם לא חושב על דבר אחד-אחד. אבל אם את חושבת רק על... אם היית חושבת רק על השולחן, בלי לחשוב על הרגליים שלו, בלי לחשוב על זה, בלי לחשוב על זה, בלי לחשוב על זה, בלי לחשוב על זה, אז זה לא שונה מלחשוב על כיסא, כאילו, אז אין הבדל כבר. אבל אני לא מדברת על חשיבה. רגע, שנייה. וכשתחשבי על דבר אחד, בלי לחשוב על שום דבר אחר, אז לא תהיה קיימת. אם נמחק לך את הזיכרון, נמחק לך את כל הזיכרון, ונמחק לך את החוויה של העתיד,
שאת לא יודעת מה יהיה ואת לא יודעת מה היה. את עדיין חושבת, רק על הרגע הזה. אז על מה את חושבת? נגיד שעכשיו את תסתכלי על השולחן, תחשבי על השולחן. עכשיו נמחק לך את הזיכרון, לאט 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 נמחק את הזיכרון, לאט לאט נמחק את החוויה של העתיד, עד שבסוף יישאר חוויה של רגע אחד. ואת עדיין חושבת על השולחן, מה בסוף יקרה, על מה תחשבי? על כלום, כבר אין משמעות למילה שולחן. אם אין זיכרון ואין עתיד, אז מה זה שולחן? זה לא יודעים מה זה, לא ידוע מה זה. יפה, אז שאתה חושב רק על דבר אחד, אתה בעצם חושב על כלום, ואז אתה לא קיים. זה הכוונה שכשאתה באחדות, כשאתה מבין שכל אחד אתה חושב על זה, אז אתה לא קיים. זה אומר שאי אפשר לחשוב על דבר אחד. זה אומר שאפשר לחשוב על דבר אחד, וכשאתה חושב עליו, אז אתה לא קיים. זה אומר שכשאתה חושב על המהות של המציאות, אתה כל כולך חושב על זה, זה מעלים אותך, מעלים לך את הקיום. זה כמו שאתה רואה סרט, אתה כאילו נהיה בתוך הסרט? לא, את. זה שואל, החוויה הזאת היא דומה לחוויה של, נגיד אני ישנה, ולפעמים כשאני ישנה וישנה ללא חלום זה כאילו... לא, אני כאילו אני נעלמת בכלל. את לא קראת לא, את הפסקה הראשונה של הפרק הזה. שם כתוב שבן אדם... את לא, את שאת כמה את לא זוכרת על מה... אז זהו, זאת החוויה ששאלה אני לא זוכרת כאילו? כן, נגיד שאני אומרת, איך הגעתי לפה? מה היה לפני רגע? כן. סל. אז תחשבי... לא, לא, אז תחשבי... שאת כרגע חובה את העניין מושג. נגיד שבן אדם היה באיזה חלום, והוא מתעורר ואין לו מושג מה קרה לפני. הוא לא יודע שום דבר מה קרה לפני רגע. עכשיו, תחשבי שאתה לא יודע מה קרה לפני רגע, את חובה אותו עכשיו. שעכשיו את לא יודעת מה קורה. כאילו צריך לצאת לגמרי מה תודעה. רגע, הבנתם? כן. כאילו עכשיו אתה לא יודע שום דבר. כמו שאתה לא יודע מה קרה, מה היה. אתה לא יודע כלום. כן. למרות שאתה תמיד עדיין יודע קצת מה קרה, אתה יודע שישנת, אתה יודע שלא חלמת על פינים ורודים, איזה השערה כלשהי. אם אתה לא יודע שום דבר... אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יודע כן, לא יודע לא, אין לך שום הסתברות, שום דבר, לא יודע שום דבר. אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יודע את עצם קיומך, אתה לא יודע מה זה אני, לא יודע... ומה זה כאילו שהאדם מודע לעצמו? את הבנת, רגע, את הבנת. זה דומה לחוויה, נכון, זה כאילו אתה חווה שקודם לא היית קיים, כאילו לא הייתי קיים קודם. אז אתה... כמה זמן לחוות את החוויה הזאת? כמה זמן? כמה זמן אני צריכה? כאילו אני יכולה, נגיד, לחוות את זה ממש לשנייה, כשנייה. אני לא יכולה לחוות את זה, רגע, אי אפשר לחוות. נגיד אם אני יוצאת לחלוטין, אני יכולה, נגיד... אני יוצאת לחלוטין? לא. לא, כי אם את יוצאת לחלוטין, את עכשיו בחוץ. לא, אז זהו. יש את הצד שאני יכולה, כאילו התודעה שלי יוצאת ומתבוננת על העולם, ויש את ה... אני יוצאת לגמרי... את צריכה לצאת מעצמך. אני ממש לחלטיק שנייה, ממש לחלטיק שנייה. איך את יכולה לצאת מעצמך? כאילו לחשוב שאני שלי, כאילו לחשוב עליו כנפרד ממני. אבל את יודעת, אז הוא נפרד ממני. אבל את יש אותי ויש את אני שלי, אז עדיין יש אותי. אבל שנייה, לחלטיק שנייה. אבל הוא נפרד ממני, אבל עדיין יש אותי שמסתכל... נפרד ממני, מה... ממני. אז עדיין אני קיים. נכון? זה ביחס אליי. לא, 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 אני... קשה לי להסביר את זה, לא יודעת להסביר את זה. את יודעת להסביר את זה. מסבירה את זה טוב. רק את מסבירה את הקטע, שאם אתה יוצא מעצמך, אני אצל לך מה דוגמה. יש כאלה, נגיד, שחושבים שאם נגיד יצאו מהגוף, הם יבינו יותר משהו. נגיד, אם אתה תצא מהגוף, אם תהיה בלי גוף, אולי תבין משהו. אבל זה לא משנה אם אתה בגוף או לא, כי יש כאלה אומרים, אגב, אולי אם אני אהיה בלי גוף, אולי אני אבין יותר טוב. אבל בסוף התהליך כדי להבין, אתה צריך לצאת מעצמך. עכשיו, אם תצליח לצאת מעצמך, זה כבר לא משנה אם אתה בגוף או לא בגוף. כאילו, מעצמך אתה לא יכול לצאת. עכשיו, ואם תצליח, אז זה כבר לא משנה אם אתה בתוך גוף או לא בתוך גוף. לא, ואם אני רואה, נגיד, את האני כצורה, והגוף הוא... אם אני רואה את האני כצורה ואת האני כצורה. זה לא אני, זה אני. אם זה מתחיל באני... לא סתם קוראים איזה פיצול אישי אותך. אם נגיד לפני הקיום שלי, לא משנה, נגיד אם הייתי צורה אחרת, או לפני... ועוד אחד לפני... לפני הכל לא היית. לפני הכל לא הייתי. אז זה לא אני נפרד מהצורה, זה אין אני בכלל. לא קיימת, את לא קיימת בכלל. לחלקים שנייה, כאילו... מי? מה? את יכולה לדמיין את זה אולי. זהו. את יכולה לדמיין את זה גם המון זמן.
אבל רק לדמיין את זה. לילדים... לא, זה זה, זה זה, זה זה. אבל זה רק לדמיין. לא, אבל זה מתוך הבנה מסוימת. אני לא מדמיינת את זה. אני לא עושה את עצמי דמיון מודרך שאני המציאות. כן, כן. אני מבין מה את אומרת. זה הכל עניין של עוצמה. בסדר? אז זה כאילו, למה אני שואלת את זה כאילו, האם זה כאילו נכון או שאני סתם... תחשבי שאת בתוך חלום, ואת יכולה ללחוץ על הכפתור, לעבור לחוצה, ללחוץ, להיכנס פעימה, בסדר? זה הכפתור? לא, לא, דוגמה, נגיד. עכשיו, אם היית יודעת איפה הכפתור, וכל פעם שנמאס לך, את הולכת לכפתור ועלה למעלה, בסדר? נניח. אם היית, אם זה היה ברור לך, אז פה היית חווה את החיים אחרת, נכון? עכשיו, אם היית יכולה, כשמתחשק לך, לחשוב על הדבר הזה, ובשנייה אחת תמיד להיות שם. כאילו, ככה את שם. השאלה היא... הוגן ב-NLP. לא, אם אתה... לא, לא הוגן. אם אתה יודע איך את הדרך, זה כמו אם אתה יודע, אם אתה יכול לגרום לעצמך להיות שם, מתי שאתה רוצה. כי את אומרת, אני יכולה לחוות את זה לשנייה. השאלה היא אם את יכולה לחוות את זה מתי שבא לך. אז זהו שאני לא מבינה האם... דברי, דברי. כן, לא מבינה, האם? האם זאת הבנה שאני יכולה לתרגל אותה וכן להמשיך לחוות את זה יותר ויותר? לתרגל את לא יכולה, אין משמעות לתרגול. מה זה לתרגל? עניין של התבוננות. מה האמת? אנחנו לא מתרגלים פה שום דבר, אנחנו בודקים מה האמת. זה באמת ככה או לא באמת ככה, זה הכל. אם תהיה בטוחה יותר שזה ככה, אז לא תצטרכי לתרגל שזה ככה, ואם לא תהיה בטוחה שזה ככה, מה זה לתרגל שזה ככה? מה קשור לתרגל? לא, אולי התכוון לה... אני הבנתי, לא, לא, היא שאלה שאלה מאוד ספציפית. את שאלת שאלה מאוד, זה הנכון, אבל את צריכה להתבונן בזה, להעמיק בזה. את כאילו שאלת, אם בסוף אני אמורה לחשוב שהכל אחד, ואני כרגע חווה חוויה, אם אני אתרגל אותה יותר, אני יותר באחדות, כאילו, אני מתכוונת, האם אני אחשוב על זה יותר, אני זה יותר, וכאילו, אם אני אביא את עצמי לחוויה הזאת יותר ויותר. אם תנסי לשחזר את החוויה... זה כן בתוך הבנה מסוים. אם תנסי לשחזר את החוויה, תגידי, בוא ננסה לחשוב ככה. זה לא יעזור, כי זה אני מנסה לחשוב ככה. אבל אם פשוט תקראי עוד ועוד ועוד ועוד, זה יבוא מעצמו. אתה שבא לך הבנה, זה מעצמו פתאום. כן. כן. זה מה שאמרת, אני לא יכול להכריח את זה, זה פתאום מתחדרת. נכון, אבל אתה יכול להכריח את זה, כי אם אתה לומד, אז ההבנה באה מעצמה. אם אתה משתמש בשכל שלך, אז מעצמו קופץ לך שזה אחד, שזה מעצמו קופץ לך. כמו שאמרנו קודם, אתה לא יכול להתנגד לשכל שלך. ואם תפעיל אותו יותר, אז לא תוכל להתנגד לזה שהוא יגרום לך להבין שזה אחד. אבל בגלל שאתה לא יכול להתנגד לו, אתה גם לא יכול להכריח אותו להפעיל אותו יותר. נכון. אבל הוא מחליט, אבל הוא מחליט להשתמש בו, אבל יש בי איזושהי יכולת, מה אני אגיד שאני רוצה גם לקרוא את הספר הזה, השבוע הזה, אבל מי מחליט את זה? השכל עצמו. נו, אז אתה עשית בזה, לא עשית בשום דבר. ואם הוא יגיד לך, אני מאוד רוצה לקרוא ולא בא לי עכשיו, מה אתה עושה? אתה יכול לעשות כלום. אבל זה כמו שאני קם לעבודה בתור רגע, שהרגלתי את עצמי. כי אתה לא הרגלת את הפרק.